אני כבר יכולה להגיד שהייתה השפעה על התחושה בגוף, אם זה מבחינת היציאות ואם זה מבחינת הגזי, יש איזושהי הקלה. עכשיו תראי, עבר שבוע, אוקיי? צריך לתת לדברים זמן, צריך לתת להם איזושהי הזדמנות. גוף שחי באורח חיים ובהתנהלות מסוימת כל כך הרבה שנים, לא יכול להפוך מה שנקרא את אורו בשבוע. ועבור בעצם הרבה נשים שאסתטיקה ומראה חיצוני, זה משהו שהוא א' ב' אצלם בחיים, בהנאות ובשגרה שלך, בפעילויות שלך, ולא כל היום להתעסק עם מישהו רואה, מישהו לא רואה. אני מאוד מאוד מאמינה בתהליכים ולא בפתרונות אינסטנט. אני יכולה להגיד לך שאחרי שבוע יש איזשהו שיפור קל, אבל בסך הכל עבר שבוע. אי אפשר לצפות שהגוף ישנה את ההרגלים שלו upside down ב-180 מעלות תוך שבוע, כשאת מתמודדת עם התחושות האלה מחצית מהחיים שלך. יש התחלה של משהו, אוקיי? רואים שיש איזשהו, אני מרגישה איזשהו שיפור קל. אני מקווה שזה ילך ויתעצם. אז אני כבר שבועיים אוכלת אקטיביה. אגב, נהנית מכל רגע. המוצר טעים, מוצלח, זה מרגיש טוב. אני מתחילה להיות מאוד אופטימית. כשאני קמה בבוקר, מסיימת כמה עניינים עם אמא, ויש לי קצת זמן להקדיש לעצמי, אני כבר מרגישה הרבה יותר טוב. אני מתלבשת ויותר נוח לי. אני מתאפרת, אני מחייכת לעצמי, נעים לי וטוב לי. כשאת חיה בכמה מטרים רבועים, עם עוד אדם, 24/7, אלה דברים שאת לא יכולה להסתיר. וזה נמצא שם, ואת גם, אני גם בן אדם פתוח, אני מדברת על הדברים בכל רם, אין פה במה להתבייש. האקטיביה בהחלט עושה לי משהו טוב, עושה לחיים שלי משהו טוב, להתנהלות שלי, למראה שלי. כבר יש איזושהי קפיצת מדרגה.